חמישה בני אדם ונפצעו 30. אחד הפצועים מצבו בינוני והשאר... הניו יורק טיימס אמר ערפאת כי אי אפשר לתעתע החוצה חודשים ארוכים של מסע ומתן. מה שעשינו אינו בדיחה, אמר. אני עורך סרט שהוא בעצם נועד להיות כמו יומן שמתעד קטע אחרי קטע את תהליך של מסע מתן בין ישראלים והפלסטינאים. הסרט הזה הוא בנוי מסדרה של קפסולות, והוא יעבור בצורה אסוציאטיבית באמת ממצבים של מצבים מיניאטוריים למצבים של פוליטיקה גבוהה. חכת לי עני בנה, חכת לי עני מחמוד, שופט דמעתה. تبكي على ابنها نسيت انها اسرائيليه دمعي ودمعها واحد התפקיד שלי כבמאי, כאדם שכותב את היומן הוויזואלי הזה, הוא כמו תפקיד של ארכיאולוג בעצם, מתחלף שכבה אחרי שכבה ומנסה להבין את הסאבסטנס של האירוע ומה הצורה שבכל זאת ניתן יהיה ליצור יחסים שהם יותר יחסים של ריקונסיליאשן בתוך האזור הזה.